למה יש תג מחיר? אלה לא עשבים שוטים. תג מחיר זה תוצאה של הכיבוש, וזה המחיר של הכיבוש שכולנו משלמים אותו. באנו חושך לגרש. אירועי תג מאיר התקיימו בחנוכה במקומות שנפגעו על ידי פעולות של תג מחיר. היוזמה היא פרי של שיתוף פעולה של 30 ארגונים הקוראים לציבור להתנער מאדישותו. נר שמיני הודלק ביפו על רקע השחתת בית הקברות ושריפת מסעדת אבו אל עבד באוקטובר האחרון. כשנכנסנו למסעדה פה וראינו שהייתה פה שריפה והיה כתובות נעצה בחוץ על הקיר של כאן הצדק ותג מחיר. זו הרגשה נורא כואבת, אתה מקום של עסק, אתה מקום של, שמגיש אוכל, מערך אנשים. עכשיו מקום כזה שהוא מערך אנשים ונותן שמחה, פתאום לבוא לראות שהמקום הזה פתאום הפריע לסוג של אנשים מסוימים, זה היה קצת כואב. יפו היא דוגמה נפלאה לדו-קיום, ואנחנו פשוט לא ניתן לקבוצות מחרחרי המדון להרוס את זה. וכאן במדינת ישראל שלנו נשרפו, חוללו, רוססו 10 מסגדים במשך שנתיים, ומי זה בדיוק ראש השב"כ היהודי שנמצא, שזה במשמרת שלו, שבמשך שנתיים נשרפים מסגדים, ואנחנו אפילו לא יודעים על חשוד אחד שתפסו אותו ושמרו עליו יד. תג מחיר הוא שקר, פשוט שקר. הם יכולים לדבר בשם אלוהים, הם יכולים לדבר בשם מה שהם רוצים. אז אנחנו שזכינו לחזור לארצנו, ואנחנו חיים כאן, וחיים איתנו אנשים מדתות שונות ועמים שונים, אנחנו שנפגע באחד, זה חילול השם. קל מאוד כשחברה היא לחוצה, קל מאוד למשוך לקצוות, קל מאוד לתת קול למטורפים, קל מאוד לאנשים שהם בשוליים של החברה לקבל קול הרבה יותר גדול ממה שהוא באמת, ולכן אנחנו, החברה כולה, צריכה לעצור את זה. כמו שאמר מי שאמר, שהיה אפשר להוציא את היהודים מהגלות, אבל מאוד קשה להוציא את הגלות מהיהודים. וההתנהגות שלנו נובעת מזה שאנחנו חושבים שאנחנו עדיין מיעוט נרדף. אנחנו הרוב, יש לנו צבא, אנחנו חזקים, ואנחנו צריכים להתייחס בעדינות ובכבוד אל המיעוט החי בתוכנו. ביפו אנחנו מנסים, באמת שמנסים, לשבת ולנסות ללבן את העניינים, להתגבר מעל זה. אנחנו מגנים את זה. אנחנו יושבים עם הקהילה הערבית, מנסים להידבר, מנסים לעשות פעולות בשטח. יהודים וערבים ביפו כמו משפחה, ואף אחד לא ייכנס בינינו. ואם מי שנכנס ואם לא מתאים לו יהיה עם ערבים, אז יצא מיפו, לא נשאר ביפו. כי אנחנו כמו משפחה, אין לנו מילה כזאת יהודים וערבים. יפו היא רב תרבותית, והיא מקבלת פה הרבה אנשים, והיא תחזור לקבל לפה גם הרבה אנשים. היא תחזור, זו תקופה ותעבור. אנחנו מבטיחים להמשיך להגיב בתגים מהירים לכל אירוע של תג מחיר. נגיע למסגדים, לבתים, לעצי הזית, למחנות צה"ל, לפעילי השלום ולקציני צה"ל, ונזכיר לכל מי שרק ניתן שתגי מחיר לא נעשים מעליהם.